היי, זאת נועמי, סקסס, ביזנס ופלז'ר. אני מזהירה אתכם. אל תעשו שימוש בפייסבוק הפרטי שלכם כדי לקדם את העסק. אם תפרסמו שם דברים עסקיים, פייסבוק פשוט ימחקו לכם את החשבון הפרטי. ככה זה עובד. בגלל זה אתם צריכים להיזהר ולפרסם רק בחשבון העסקי. תעשו לנו לייק בעמוד ותורידו את האפליקציה.